אז אני מבין שהווידאו הקטן שלך מושבת, מושבת, כבר עבק והכל. יש את זה, מספיק זה? כן. הוא לא במיוחד כסולל, למה? הוא אומר, אבל כשאתה נגיד מחבר אותו עם ה-USB, זה גם ניתן. בזמן שאתה מוריד אליך תמונות, הוא מעביר לך אנרגיה. כן? קבל לופ. כמו שאנחנו נצלם אותך, למה לא? על כיסא הכבוד. וצופה בליל הסדר. כן. כן, אני הרבה פעמים מצלם את הלופ. אני בפעמים שהלכתי, שילמתי את איך הוא מספר אותי. הוא מבחוץ. קצת לו את לינק ביוטיוב שהוא מסתכל. הוא נראה לי לא יודע מה זה יוטיוב. זה אורן צלם את הג'ילה הזה. הייתם היום במשקלה? אני נראה מה יש פה. עוד איזה עוד מהסדר. כמה היו לך כאלה? היום היינו במשקלה כנראה. זה דף הבית שלך, כן, נזהים. נכון, אני אקרה? אבל איזה לא עשרה אחוז במשקלה? יש לו ביוטיוב איזה כמה. יש לו של אתר של התומכים שם. יש שם גם סטיל. אלה רק וידאו. אבל יש כמה חברים שלוקחים ומצלמים בווידאו את הסטילס, שמים את הסטילס בפאורפוינט, מעלים את הפאורפוינט בווידאו לכאן, ראית? כן, כן. כאילו פטנט להראות סטילס למיניהם. פרפה של שושי. שושי. כן, את עולה ליוטיוב, שוש. אין פה שוקולה, זה מצוין. אה, אלה? מה זה הלבן? גיסתי שתחיה. אני לא זוכרת. אשתי שתחיה גם. יחסית ארוך, הם מגבילים אותך למשך? 10 דקות או 1 ג'יגה לסרטון. מה אתה אומר? אתה אומר לי יש לך שאתה רפי אתה שופט על זה? לא דווקא שאני אפילו את זה ראיתי את אתר אחד ש... איך לעשות מה? יש לזה פנים ש... מי איך לגאל, ועד איך ללחם קונפו, איך לשפט סירה. בווידאו כל הזמן? הכל בווידאו. אוקיי. ויש להם 50,000 סרטונים. זה אם כנראה, זה משהו שהוא סטייל... שכל אחד מוסיף. כל אחד מוסיף. הוא ויקיפדיה כזה. כל אחד מוסיף את זה. איך לעשות מה? יש שלך גם. אתה יכול לקבל גם. הכי קטגוריות בטח. אבל פרטיים, כל אחד, סתם, 10, 20, 100 זה הרבה. ואני בערך, זאת אומרת, 4 חודשים. התחלתי בראשון לינואר. מישהו עצמך? תחילת השנה. כן. אתה מפוצץ אותה. אתה רוצה עוד או לא? מה זה? איוון כאילו מרוויחים, שמות שמתלם לזה. ממש כן. אין להם, אבל אין להם.